כאן, במקום הזה, בעיר מודיעין מכבים רעות, יוקם בית לחיילים בודדים. בית אלמוג שילוני זיכרונו לברכה שנרצח בפיגוע טרור בתל אביב. בית שיהיה המקום החם למאות חיילים בודדים מתוך 6,000 חיילים בודדים שמשרתים בצהל. אין לנו משפחה, אין לנו איזה מישהו שידאג לנו, יחשוב עלינו, יתעניין בנו. ובעצם הבית הזה הוא ממלא את כל החסר ודואג לנו להכל. באמת כל דבר שאתה רוצה דואגים לך וכל מה שאתה רק צריך יהיו שם בשבילך. קצת יותר מיממה חלפה מאז נרצח סמל ראשון אלמוג שילוני. אלמוג שילוני זיכרונו לברכה היה חייל שנרצח בפיגוע בתחנת הרכבת בתל אביב. אלמוג נאבק עם המחבל, מנע את חטיפת נשקו. על כך הוענקה להוריו תעודת הערכה ממפקד חיל האוויר לאחר מותו. שופטי בית המשפט כתבו כשהרשיעו את המחבל, אנשים רבים חווים את חייהם לחייל המנוח אלמוג עשהאל שילוני, אשר במותו ציווה להם את החיים. פעולותיו של המנוח מעידות בעליל כי הבין, הבן היטב את משמעות הדברים. קריאים איתו לנאשם ממנו את נשקו, יהפוך המקום לשדה קטל המוני. על כך ראוי המנוח גם אחרי מותו, להכרה והערכה על גבורתו. בחייכו נוביום יכול לוקחת את קופת ישראל, בעגלה ובזמן קריב אם הוא אמן. העוצמה שיש כאן בבית זה המשכיות של צוואה בלתי כתובה של אלמוג. אלמוג למעשה דאג להביא את החיילים האלה אלינו הביתה. ואנחנו מצאנו לנכון למעשה להמשיך את, את העוצמה שבעשייה על ידי בניית הבית. אז למעשה אלמוג מוביל היום את הפרויקט הזה. הבית הזה מעניק משהו שלא ניתן לקבל אותו בדרך אחרת, כי זה לא רק הבית והקירות. מה שהמשפחה נותנת, מה שמיכל ויוסי נותנים, זה בית. זה בית שמאפשר לאנשים הללו ללכת בדרך הנכונה, בדרך שאלמוג היה רוצה לראות, שכולנו רוצים לראות. הוא יאפשר להם להיות חיילים, להיות אזרחים טובים יותר, לגשר בין לצערי הרב שסעים בחברה הישראלית. יש לו המון המון עדוות, הרבה מאוד מעגלים, שאם אתה מסתכל עליו, בכל אחד מהמעגלים האלה יש פה תרומה עצומה. זה הכל נעשה באהבה, במסירות, ועם כאב גדול כמובן. אין מילים. כיום בית אלמוג שילוני חי ונושם בעיר מודיעין. בבית מתגוררים מספר מצומצם של חיילים. הצורך בבית חם רק הולך וגדל עם השנים, ואנו נערכים לקליטה של עשרות חיילים בבניין חדש שיוקם עבורם. הייתי רוצה לראות אותו כפרויקט שהוא משתלב בתוך הנוף של העיר באופן מלא, כבית שעומד אמנם בית בודד, אבל בתוך הבית הזה יש הרבה מאוד חיים. לא בית שנמצא בתוך איזשהו מקום מעורב, אלא נהפוך הוא בית שהוא בודד, אבל יש בו את כל הדברים הטובים לאותם חיילים, את כל מה שהם צריכים, אבל הוא מסמל בזה שהוא עומד, מה שנקרא ניצב לבד, מסמל, תזכרו, שיש פה משהו שאנחנו עושים למען הקהילה והחברה, ואני חושב שזה הכי בורא יפה. כשאתה יוצא סוף שבוע, תחושה לא הכי נעימה, שאתה יודע שכל אחד יש לו לאן, יש לו בית, יש לו לאן לבוא, יש לו מי שיכין לו עכשיו אוכל, ואתה צריך להגיע לאיזה מקום שלא לא בדיוק מישהו ידאג לך שם. וכשאתה בא לבית אלמוג, אתה יודע שיש לך בית מסודר, יש לך את החדר שלך, יש לך הכל מסודר, ובעיקר המשפחה התומכת שהיא הכי דואגת לך בסיפור הזה. מעבר למעטפת של הבית, אנו מעניקים לחיילים משפחות מלוות, איתם יוכלו לבלות בחופשות. מישהו שדואג להם, שמראה שאפשר גם אחרת. אני חושבת שזה חלק מהעניין שהצבא הוא צבא העם. אני זוכרת את עצמי בתור חיילת שמקבלת סנדוויצ'ים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד מחמם ומאוד מאוד עוטף, כאילו האהבה שהחברה מחזירה למי ששומר עליה ולמי שמגן עליה. ומי שעושה את זה באמת כשהוא אין לו את העוגן המשפחתי, הוא עושה את זה במודע, הוא בהחלט ראוי להערכה מיוחדת. מבחינתנו הוא כמו ילד, זה ילד שחוגגים לו יום הולדת, זה כאילו שיבוא איתנו, לצאת איתו, כשהוא מגיע ביום רביעי או ביום חמישי, אם הוא מגיע שייכנס, מבחינתנו כמה שיותר לראות אותו זה יותר טוב. עכשיו גם אתם מוזמנים להיות חלק מפרויקט חברתי לאומי ממדרגה ראשונה. גם אתם יכולים לתרום להקמת בית חם ל-108 חיילים בודדים. לתת להם בית שהוא משפחה. זאת אומרת, הוא עבד. אבל מה שהוא עשה ואיך שהוא עשה ואת מה שהוא ביטא ואת מה שהוא מסמל, דרך המפעל של המשפחה נשאר בגדול.